שלום, פרשת חוקת, פרה אדומה, זאת חוקת התורה. הפרשה עוסקת כמובן, הנושא המרכזי זה בחוקי התורה, במצוות שאין להם טעמים, כמו פרה אדומה, זאת פרה שאין לה הסבר מובן. ורש"י כותב על חוקת התורה, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל, כלומר יוצאים נגד ישראל, לומר מה המצווה הזאת ומה הטעם יש בה. כולם שואלים, מה זה המצווה המוזרה הזאת? לפיכך כתב בה חוקה. גזירה היא מלפניי, אין לך רשות להרי אחריה. זה חוקה, ללא טעם. השפת אמת מדייק בתשובה של רש"י, שלכאורה לא נעה על השאלה. אומות העולם יוצאים נגד ישראל, אומרים שהחוקים במצוות ללא טעם. מה התשובה? לפיכך אמרתי, זה חוקה. מה זה עונה? זה עדיין נשאר ללא טעם, עדיין נשאר דבר שלא מובן. גזירה היא מלפניי, ואין לך רשות להרי אחריה. מה התשובה שעונית פה? רש"י על השאלה. אז באמת שאלה עקרונית לגבי חוקי התורה, האם באמת אין מצוות חסרות טעם לגמרי? אין להם שום משמעות? זאת אומרת, אומר הרבה מאוד פעמים שלא. ודאי שיש טעמים למצוות, כולל גם לפרה אדומה. אנחנו יודעים שמשה רבנו כן ידע את טעמה של פרה אדומה. זאת אומרת שלמצוות יש טעם, בוודאי שיש טעם. אלא מה? המצוות הם חוקים. באיזה מובן הם חוקים? במובן שכדי להבין את הטעמים, יש איזו הקדמה נפשית שאדם צריך לקבל על עצמו. אדם צריך לקבל על עצמו את המצוות כחוקה, ומתוך כך הוא זוכה להכיר את הטעמים. זאת אומרת, יש מצוות שבאמת הטעם לא מובן. לא מובן מה הטעם, לאן המצווה מכוונת. אבל כדי לקנות את הטעם, כדי להרגיש את הטעם, צריכים לקנות את ההתבטלות הזאת, את ההכנעה לדבר השם, שאומרת, הקדוש ברוך הוא גוזר ואני מקיים בגלל השם ציווה, בלי טעם, כחוקה. כשאדם בונה את ההכנה הנפשית הזאת, הוא מסוגל להבין גם את הטעם עצמו. באמת, על ידי התמימות שעושים בדרך חוקה, זוכים אחר כך להשגת הטעמים. זה מה שרש"י מתכוון להגיד. אומות העולם לא מבינים מה הטעם של המצוות, אבל אנחנו יודעים, יש טעם למצוות, אבל זאת חוקה. כדי להגיע לטעם, כדי לזכות להבין את הטעם, צריך את המוכנות הנפשית של ההתבטלות לדבר השם, גם ללא טעם, מתוך כך זוכים להבין גם את טעמי המצוות. כך כותב שפת אמת לאורך כל הדרך, אבל במקום אחד מיוחד הוא נותן הסבר קצת שונה. ושם הוא מדבר באמת על זה שייתכן שאין טעם למצווה. אבל צריך להבין מה בדיוק אנחנו מחפשים כשאנחנו מחפשים טעמי מצוות. טעם למצווה פירושו הסבר, סיבה, מניע. מה גורם לי לקיים את המצווה? יש סיבה שבגללה אני מקיים את המצווה, כי המצווה מובילה לאיזושהי תוצאה שאני רוצה להשיג אותה. זה המובן טעם. בעצם כל מה שמניע את האדם בכל מה שהוא עושה בעולם זה הסיבות האלה. אפשר לדבר על מניעים, כן? אדם פועל לפי מניעים. כשיש לו מניע, אז הוא עושה אותו כדי להגיע איזו תוצאה. ואדם חי במציאות שהוא כולו מונע מהמניעים האלה. גם יש מניעים חיוביים, יש גם מניעים לא תמיד חיוביים. כן, אמר, הסתמת אומר, כל התאוות שלנו, גם יש בהם מניע. הטעם מביא למעשה שהידי שחושק לטעם עולם הזה והבליו עושה אותם ואחר כך נמאסים עליו. כלומר, לא כל מניע מביא לתוצאה, אבל המניעים דוחפים אותנו והטעם מביא לידי מעשה. אבל בתורה זה הפוך, והמושג טעם בפשט שלו לטעום משהו, לטעום משהו בפה, זה לא דווקא ממש של סיבה, זה להרגיש משהו. אי אפשר להסביר מה זה טעם, אי אפשר לתאר מה זאת החוויה שאני טועם משהו וזה מתוק לי בפה. רק מי שטועה ממש יכול להרגיש את הטעם שיש בדבר. כלומר, הטעם הוא לא רק משהו שכלי, רציונלי, במובן של מניע שדוחף אותי לעשות משהו כי יש לו תוצאה שאני מבין, אלא יש גם מציאות הפוכה. וכל המציאות שלנו הן הפוכות לגמרי. המעשה מביא לידי טעם. כשאדם עושה, הוא מרגיש טעם. הוא מרגיש טעם במצוות. באיזה מובן טעם? לאו דווקא במובן של אני מבין מה המניע של המצווה. אבל אני מתחבר למצווה. אני מרגיש שהמצווה שייכת אליי. וזה הפלא של המצוות. כשאדם עושה את המצוות, פתאום הוא מרגיש בהם טעם, הוא מרגיש שייכות אליהם, הוא מרגיש חיבור אליהם. גם אם הוא לא בדיוק מבין את הרציונל שעומד מאחוריהם. לא הכל רציונלי. בעולם הזה, הטעם מביא לידי מעשה. בעולם המצוות, המעשה מביא לידי טעם. ומסיים השפת אמת ואומר, שישעיהו טוען נגד ישראל שהם שמים מר למתוק ומתוק למר. מה הכוונה? הם שמים מר למתוק. הם על ידי ששמים דבר העולם הזה למתוק בעיניהם. כשאדם מתרגל להתייחס לעולם הזה, שהוא מר, שהוא תפל, מתייחס אליו כמתוק, והוא רגיל לחפש את המניעים האלה, המתוקים האלה, התוצאה היא שמתוק הופך להיות מר.
אין יכולים להרגיש מתיקות התורה והמצוות. כי אנחנו, כל תפקידנו זה להפוך את ה... לגלות את המתוק הזה מתוך המר. אנחנו לא מחפשים את הטעם שיביא אותם לקיים המצוות. אנחנו רוצים להתחבר למצוות עצמם, מתוך העשייה של המצוות, מתוך החוקה של המצוות, גם נרגיש את הטעם המתוק שלהם. ופריו מתוק לחיקי. שבת שלום.